ראינו שענב אחד היה גדול מאוד מאוד מאוד, ומענב אחד אדם היה לוקח. גמרא מסכת תשובות אומרת, מיום שנחרב בית המקדש אין לך יום שקהילתו משען קהילתו מרובה מחברו, שבית המקדש היה קיים, היה טעם בפירות, והיום ניטל טעם הפירות. טעם שאתם מרגישים היום בפירות, זה כמו שהיום תשים למישהו רגיל לשתות מיץ תפוזים, ושמת לו טיפה מיץ תפוזים וספת לו על זה מים, אתה אומר לו, איך המיץ? זה מים. מה קרה לך? זה מיץ. אם היית טועם את המיץ שאני טעמתי, אתה מיץ שזה לא מיץ, אבל אתה התרגלת לזה. אבל אתה, מי שטעם פעם פירות, שאני הייתי ילד, אני לא יודע לכם זמן בית המקדש. היו מקלפים מלפפון במטבח, הבית של ההורים שלי גדול מאוד. הייתי בחדר האחרון, הייתי מריח, מריחתם פעם ש... אחד הריחות שאני הכי אוהב, כנראה אולי שזה נוסטלגיה בשבילי, כי הייתי גנן. כן? לראות, אתה עובר ברחוב והוא עובר עם המקסח הדשא, אתם מרחים את הריח של הדשא הקצור, כמה זה כיף להריח את זה, זה עושה כזה, אני לא יודע, אני מאוד אוהב את זה. ככה היית מריח עד לחדר את הקליפה של המפלפון, אחד כיפו, עד החדר האחרון, ומקלף שם מלפפון. היום? שיעמדו כל הטבחים במטבח, קלפו מלפפונים ביחד. 18 מלפפונים, 20 מלפפונים מכה אחת, אין ריח, אין כלום. תקח את המלפפון, שים בתוך האף, אין ריח. אין כלום. נדבר איתכם, תקופה של חיים, 30, 40 שנה, מה? בית המקדש, הגמרא אומרת, בן אדם לוקח ענב אחד, שם אותו על כיסא, תוקע בו ברז, ושותה ממנו מענב אחד שנה שלמה יין. אוי, זה יופי. רואי, יש לך מזל, יש לך כאלה ענבים. היה לך מקום בחנות. רק לענבים היית צריך לסגור. אז כל אחד צריך להבין, בואי נע, איפה אנחנו מונחים בכלל? אין לך יום, כל יום הולך ויורד, הולך ופוחד. אז באמת, פעם היה ברכה, הגמרא אומרת שרבי יוחנן עבר, אחרי שנחרב הבית, וראה, תקשיבו טוב, חיטים, איזה גודל החיטה, איזה גודל החיטה שלנו? בגודל של כליות של שור הגדול. מישהו ראה פעם כליות של שור? זה לא שור, זה שור הגדול, זה בפלו. זאת אומרת, זה כליות. זאת אומרת, מחיטה אחת אתה עושה איזה 14 לחם. היום... היום אתה צריך מאות חיטים, מאות, לא אלפים של חיטים, לעשות כיכר אחת. ואמר רבי יוחנן, עמד וכעס על החיטים. כעס עליהם, גער בהם. אמר להם, בית המקדש נחרב, ואתם ככה? בום! מאותו רגע, אומרת הגמרא, הכל ירד, ונחזר להיות קטן. הבריאה לא השתנתה. כתוצאה ממעשה בני אדם יש שינוי.